אדר שוורץ, ראש תחום האירובי, ראש תחום הפילאטיס, שעושה פה כבר שנים עבודת חיל, ואני קרין עמר, ואנחנו ביחד הולכות להעביר לכם שיעור שאנחנו נשחק בו בכל מיני מנחים, ובתוך המנחים נכניס כל מיני דברים שיאתגרו את השיווי משקל שלנו, נשחק בין המוביליטי לסטביליטי, בין התנועתיות שלנו ליציבה שלנו, נחפש את היציבה בכל מיני מנחים שהם תנועתיים יותר, נמצא את הנקודות לעצור. בסדר? יהיו רגעים שנרצה לזקק את התנועה ולחפש את הדגשים, ויהיו רגעים שנרצה להוציא את הגוף מאיזון ולחפש את השיווי משקל וכו' וכו'. בסדר? אז אנחנו מתחילים. בואו נעמוד. בסדר. אוקיי. אנחנו כבר באיחור הזה. אנחנו מתחילים בחימום, זה חימום שאני קוראת לו הנדנדה, ובעצם אנחנו יוצרים איזושהי תנועה קבועה שחוזרת על עצמה למשך זמן. במהלך הזמן הזה אתם תרגישו בראש שלכם שתגידו לעצמכם, נו מה, לא מיצינו? לא משעמם כבר? ואז באותו רגע פשוט תנקו את המחשבה הזאת ותתרכזו בשיפור ביצוע, בתנועה עצמה, במיקוד הקשב שנעביר כל פעם למקום אחר בגוף. נסו לשרוד את החימום הזה ולתת לגוף להצליח לנוע מתוך כוח האנרציה, בסדר? ולחוות את החימום הזה, זה כזה 7 דקות כזה, שהוא ממש מרוכז ומחמם את כל הגוף. יאללה, אנחנו מתחילים. כן. Let's go. מעולה, אז כשנרצה, אני יודעת שאתם פה עובדים עם מדריכים, אבל כשנרצה להוציא זנב החוצה, לכפוף ברכיים, אצבעות רגליים יהיו מקבילות, זנב ילך הרבה החוצה, גב ימשיך להיות ארוך. במהלך הנדנדה, הרבה אנשים רוצים להפיל את הראש וליצור תנועה כזו. הקפידו לשמור על גב ארוך, בסדר? וראש לא נופל. סבבה? זנב החוצה. כן, מתחיל. יאללה. אצבעות רגליים למראה. חזה פתוח, כתפיים משוחררות למטה, שאיפה, זרועות עולות, עד כף כתף ויורדות. אגן דוחף קדימה ואחורה. ממש מוציאים עצם פיוביס, הולכת קדימה ואחורה. יופי, הרגליים עדיין ישרות, התנועה היא רק באגן. שאיפה, נשיפה. לוקחים ידיים עולות ומנגד זנב מתחיל לצאת, ברכיים מתכופפות. שאיפה. להוציא אוויר ושאיפה. שאיפה. כל פעם נוריד את האוויר עם התנופה, וכשנעלה ניקח הרבה אוויר, נביט לתקרה. נפתח אצבעות ידיים גדול, נפתח בית חזה מחייך אל תקרה. נעריך את הגב וניתן לבטן להתארך גבוה גבוה. זנב החוצה, שאיפה. זנב החוצה, שאיפה. זנב החוצה בגב ארוך בדיוק. שאיפה, עוד אחד, ולפתוח, להוציא, זנב החוצה ושאיפה. מעולה, בואו נוסיף שאיפה, בערך ימין, זנב החוצה, ייי. אז עכשיו אנחנו כבר רוצים לשלב את התנועה לתוך רגע אחד של שיווי משקל. אם לא קשה מבחינת יציבות, להעביר מבט למעלה. אם קשה, להשאיר מבט למעלה. ושאיפה. מעולה, זנב החוצה, גב ארוך, מתחממים, ואף. יופי. ידיים רוצות להיות ישרות, הגב רוצה ארוך, הבטן שואבת פנימה, כן? אחרון. ונשאר רק זנב החוצה, שאיפה. זנב החוצה, שאיפה. זנב החוצה, פתיחה לסקוואט חזרה. לחיצה סגירה של 2 ברכיים, שאיפה. ללחוץ לסגור 2 ברכיים, יופי, פתיחה, זנב החוצה, גב ארוך, לסגור ברך לברך, להוציא, לקחת, לשבת לסגור ברכיים. כל פעם במרכז הברכיים לוחצות אחת אל השנייה, בדיוק. שאיפה אפ, נשיפה דאון.
מעולה, עוד אחד כזה. כן, זה מאתגר. יחד איתי לא עוצרים. החוק הוא לא לעצור. אחרון. מעולה, נשארים רק החוצה. ואפ לקצות אצבעות. תעשו את זה הכי מתלהב שלכם. כן. מחייך, אמיתי. מחייך בבית חזה. פותחים את הידיים גדול. אצבעות פותחות. יופי. גם הלב מותר לו לחייך, וגם החיוך שלנו בפנים, גם הוא משפיע. האחרון. מוסיפים. אני מותחת יד ורגל. שתי ידיים ורגל ארוכה. בדיוק. עכשיו נעביר את מיקוד הקשב לחוט אחד ארוך. מצד אחד אני רוצה רגל בפוינט ארוך. מצד שני ידיים ארוכות ארוכות ארוכות. בדיוק. תחשבו על המתיחה שאתם יוצרים בין הרגל לידיים. כן. עוד קצת. כן. אפ. ייי. ורק נשארנו. אפ ודאון. אפ ודאון. אפ ודאון. מעולה. אפ. יופי. מעלה. לפתוח הזה. הופ. הופ. כבר פתחנו ידיים. הופ יותר גדול. ידיים נפתחות כמו פרח לצדדים. כן. וכמו פרח. הופ. יופי. כף יד בפלקס. כף יד רוצה פלקס. החוצה. כן. היא דוחפת את הפלקסים, את כרית כף היד החוצה. זהו. ולהישאר. חברים, אלה היו 6 דקות הכי מחממות שאפשר. ידיים, ליפול, לקום, למעלה. וופ, it's down and up and back. לשמור יציבות. כן. ברכיים עוצרות מילימטר לפני מזרן. הופ! זנב ממשיך לשמור אחורה והחוצה כדי לתת לי גב ארוך. זהו. ולהישאר פה על הברכיים. על הברכיים. לקחת יד ימין לאחור, יד שמאל לאחור, ולקבל במחיאות כפיים. את הדרי. יאללה, שאני לא צריכה מיקרופון. מה? בטח שכן. יאללה, אני התחממתי. גם אהבתי. אז... שנו, קרן, אני לא יודעת. בקיצר, היא אומרת, מה? שימי מיקרופון, לא, זה לא מיקרופון. על הגב, על הגב. על דאגה. אובה. חילופי מיקרופונים, אמרתי לכם, זה יהיה בעיה. שוכבות רגע, שוכבים רגע על הגב, רגליים כפופות, ברכיים רוחב אגן, כפופות. כן, כן, הייתם בסדר. לגמרי, מעולה. מארגנים רגע את מרכז הגוף, כשאנחנו מדברים יותר במושגים של פילאטיס, יש לנו 3 עמודי תווך נורא גדולים, שזה נשימה, ארגון מרכז גוף ותנועתיות של עמוד השדרה. אנחנו רגע נעבור דרך כמה מהמקומות האלה, שמאוד עוזרים לנו להתארגן בתחילת עבודה שהיא במנחים יותר תפקודיים, שהגיעו אחד מתקדמו. אז תשמרו את כלוב הצלעות האחורי שלכם על המזרן, האגן כבד במקום שנוח לכם, את הזרועות תרימו לכיוון התקרה. נתקו את רגל ימין ל-90-90, 90-90, זאת אומרת בערך כפופה, ותצרפו גם את רגל שמאל. למעלה, ל-90 מעלות, 90-90, יס. ועכשיו יש לכם איזה מנח שכבר יש התחלה של העמסה על מרכז הגוף, ואתם עדיין צריכים לשמור את הארגון של צלעות אחוריות לתוך המזרן. ומה במקום הזה אתם מתחילים בהחלפות של רגליים מאוד פשוט, רגל אחת נוגעת ברצפה ואז השנייה. כמו סוג של צעידה במקום, נסו לשמור את הזווית של הברך שהיא לא משתנה. אם אתם מקרבים את כף רגל קרוב מדי לישבן, אז בעצם הקלתם על עצמכם קצת. אחלה. ועכשיו תנו כיף של יד נגדית לברך. זאת אומרת שכשהברך הימנית שלכם עולה יד שמאל לוחצת קצת כנגדה, וכשהרגל השנייה עולה יד נגדית לוחצת קצת כנגדה. זה כיף
בסלנג, אבל אנחנו בעצם יוצרים קצת לחץ. כל פעם שיד ורגל נפגשות, יש שם איזה רגע של התנגדות. אקזקטלי, בדיוק. צלעות אחוריות במקום. אז אם ירשום, יש וידאו. צלעות אחוריות למקום. נייס, ועכשיו שתי ידיים מול שתי ברכיים. שתי ידיים לוחצות כנגד הברכיים מבפנים. ואז הרגליים יורדות שתיהן לכיוון הרצפה, והידיים שתיהן נפתחות אחורה, ולא איבדתם את הקשר של כלוב צלעות אחורי. קרין פה עושה מקדימה למי שלא מבין מה עושים. שתי ידיים לוחצות קליל ונוגעות touch and go. שתי ידיים קצת לחיצה ואז נגיעה. זה סוג של דאבל אג סטרץ' או הכנה לדאבל אג סטרץ'. מעולה. עוד שתיים. כל מרכז הגוף בתוך עבודה. נייס. עוצרים פה. לוקחים ברכיים אליכם. מרימים ראש ובית חזה באוויר, המצח רוצה להגיע אל הברכיים. שולחים את הרגליים ארוכות לפנים בנקודה הכי נמוכה שאתם יכולים. צלעות אחוריות עדיין על המזרן. מצוין. ואנחנו נושמים פה שאיפה ונשיפה. מי שמהפילאטיס ורוצה להכניס לזה את הידיים, את ההנדרד, אחלה. מי שלא, אפשר נשימה סטטית. כל עוד הבננה שייפ הזה בגוף לא משתנה. אם אתם רוצים לאתגר את עצמכם קצת יותר, נראה קצת יותר אינטנסיבית של ידיים. השכמות לא מנותקות לגמרי, בנות, בדיוק. להחזיק את זה עוד טיפה. אם כואב לכם בגב מה אתם עושים? מקצרים מנופים אהובים. מקצרים מנוף זה אומר מרימים יותר גבוה, מקצרים ברכיים, רק רגל אחת בתוך המנוף, לא שתיהן. יש לכם הרבה דרכים לעשות את זה, שם יש כמה דברים יפים מאחורה. לעצור, לקחת ברכיים אליכם, להוריד את הראש. תניחו את הרגליים על הרצפה, תגלגלו אגן ותרימו את האגן באוויר. זה כמו גשר כזה, נניח ראש. זה גשר, להרים את האגן. יופי. אנחנו מתחילים לנתק רגל אחת, לשמור אגן יציב, ולהוריד אותה. ולנתק את הרגל השנייה, ולהניח אותה. אז אתם הולכים במקום, שזה דבר די טריוויאלי, שומרים כמובן את האגן יציב, לוקחים נשימה ככה טובה, מנסים לוודא שהאוויר לא נכנס רק לגרון, לצוואר, אלא הוא נכנס הרבה יותר נמוך למותניים, אל הגב התחתון. אז אתם מתחילים להגביר את הקצב של ההליכה הזאת עד שהיא נהיית ריצה, ממש ריצה. אז אי אפשר כבר תנועה כל כך גדולה. התנועה חייבת לקטון עד שרצים במקום. התנועה חייבת לקטון לתנועה של הרגליים. רצים, 10, 9, לרוץ, 8, 7, לרוץ במקום, אתם עושים באוויר, 5, 4, 3, 2, 1, ולעצור, לרדת למטה, לחבק ברכיים. סליחה. התכוונתי. אחלה. תתפסו מאחורי הברכיים, תתגלגלו בנידנות קליל לישיבה, ואתם יושבים קצת בקדמת המזרן, הרגליים שלכם כפופות, הגב ככה מתעגל, ואתם מתחילים לרדת אחורה, לא מתגלגלים, לא מנתקים רגליים, ככה רק בודקים את הטווח הזה של התנועתיות של עמוד השדרה, וחוזרים חזרה. המצח נכנס בין הברכיים. זה כאילו נורא טריוויאלי, אבל אם אין מספיק סיבוב אגן לאחור, אין אפשרות לעשות את זה. בדיוק. כן, ולחזור בחזרה. אתם בטח שמים לב שיש שם איזושהי מדרגה כזאת בדרך, שאם אנחנו מגיעים כבר אליה, זה נהיה כבר יותר מאתגר. בדיוק. ובפעם האחרונה, אתם עוצרים בנקודה הזאת, שהיא קצת יותר מאתגרת, מנתקים רגל אחת, מנתקים רגל שנייה, מנסים להגיע עם הידיים אל כפות הרגליים, קצת יותר דומה לטיזר, מי שמדברת את השפה, ומפה אנחנו עושים אטומיק סיט-אפ קטן. פותחים אחורה, וחוזרים אל כפות הרגליים, לאט, בנחת, שאיפה, נשיפה בכיף שלנו, שוב, שאיפה, כלוב צלעות אחורי נוגע, נשיפה, מי שכואב לו הגב,
עושה מנופים גדולים מדי בשביל עצמו, וכדאי לא לבדוק את המנופים שלו. אפשר לעשות את אותו דבר בדיוק גם כשהרגליים יותר גבוהות בזווית, או כשהרגליים בכלל נשארות כפופות לאורך כל הדרך. עוד פעמיים כאלה, נשארים פה במה שנקרא טיזר פוזישן, מנסים ליישר גם את הידיים וגם את הרגליים. תסתכלו פה על השורה הקדמית מי שעוד לא איתנו. סגרי רגליים סבירים, בדיוק. מצוין. ומהמקום הזה לרדת חוליה אחרי חוליה עד לשכיבה על הגב. לקחת ברכיים אליכם ואנחנו הולכים להתגלגל כמו כדור, להתגלגל קדימה ואחורה כשאתם אוחזים ברגליים. קדימה. מתגלגלים ומוסיפים לזה טוויסט קטן. לוקחים את הרגל הנגדית ביד ואנחנו מתגלגלים אחורה ומתגלגלים קדימה, ועכשיו מי שיכול מנסה בדרך להעביר את הרגל הפנויה פעם אחת מעל ופעם אחת מתחת. יאללה, קצת קצרים במוח אבל לא נורא. איווה. מגניב דווקא. אני אהבתי. הרי שאנחנו נותנות אחת השנייה ציונים טובים, אבל זה בסדר. סך הכל בשביל מה באנו. ולא בשביל קצת אגוטריפ. להחליף רגליים, היד הנגדית עם הרגל הנגדית. כן, כן, אני שומעת. אוקיי? ושוב, הרגל הפנויה עוברת פעם אחת למעלה ופעם אחת מלמטה. איתן, זה לא זה ביציבות טובה. נפלתי. פייק חזק. בפעם הבאה והאחרונה, שימו לב מה הולך לקרות לכם. אתם מעבירים את הרגל קדימה ואתם דורכים עליה עד שהגעתם למעלה. זה היה שיא הגעתי מה שעשיתי עכשיו, תעשו את זה יותר טוב ממני. קחי ממני את זה. איך אני בזמנים? אין, בדיוק. וואו. טוב, אז נמשיך לרצף הבא. אנחנו ניקח פיסוק ברגליים, כזה שהוא ברוחב המזרן. זה לנמוכים, כמוני. מי שגבוה, פשוט שיצא עם הרגליים קו מזרן. את אצבעות הרגליים ניקח בזווית קטנה החוצה. זה לא יהיה 180 וזה לא יהיה אצבעות מקבילות, באמצע. בסדר? כן, תפתחי נגיד שרק העקב ייגע במזרן. בסדר? אוקיי. אנחנו לוקחים שאיפה מקום. הרבה אוויר, להוציא אוויר, אנחנו יורדים בגב ישר, ברכיים בטרן-אאוט, החוצה, פתוחות, יופי, ידיים נוגעות בברכיים, בית חזה נשאר פתוח, זנב רוצה החוצה. תראו לי יצא. יופי. שאיפה עולים למעלה. לשאיפה לוקחים הטיה. שאיפה. כל פעם נתחיל לצאת יותר הצידה מאזור הנוחות שלנו. בהתחלה נעלה עם הידיים למעלה, ולאט לאט נתחיל לקחת את ההטיות הצידה, בדיוק. נשמור על ידיים בקו אוזניים ארוך ארוך למעלה. יופי. ננסה ליצור קונקשן בין הידיים הארוכות לרגל הארוכה. מעולה. קשה, מה זה? קשה מאוד. אנחנו רוצים לשמור על יציבות תוך כדי תנועתיות, ולאט לאט המוח מתרגל להנחיה, הוא מבין מה רוצים ממנו. עוד אחד. אפשר להוסיף? בואו נוסיף. ירידה. פתיחת חזה, כתפיים משוחררות מטה. יופי, תוציאו ישבן, תפתחו ברכיים. שאיפה למעלה. הטיה בכל הגוף, ידיים ישרות. ידיים ורגל נפתח, תראו לי פה אקורדיון מוטן בקיבוץ. כן. חזרה יד. חזרה גוף. למעלה. להוציא אקורדיון, יד ורגל, פה להרים, לקבץ לי. חזרה יד. חזרה גוף. רגע. אומרים 3-4 ועושים בקצב. מוכנים? חזה נפתח, ברכיים בטרן-אאוט, אצבעות החוצה, ישבנים פה. גב ארוך, כתפיים. Let's go. It's 1 and 2 and 3 and back. Open, close, center, up. יש? כן או לא? מעלה, לפתוח, לסגור, לרדת. תלמדו את הגוף
במכלול, לא ספציפית לתרגיל, אלא הצלחה כמכלול תנועתי. כן או כן? היינו? אחרון? מוסיפים. אתם קבוצה שיכולה. מוסיפים, שאיפה. נשיפה. יש. בערך אלכסון. חזרה. יד. יש. ו1, and 2, and 3. back up. לרדת. שאיפה. לפתוח. קרוס. back. מעלה. יופי, תנועה כמכלול, לזכור לשפר ביצוע, אורך בידיים, אורך ברגל, יציאה מאזור הנוחות, כן! מה? מבחינתי יציאה מאזור הנוחות זה לקחת את הסנטר כמה שיותר הצידה, לצאת מהמרכז. יופי! יופי! צאו מהמרכז שלכם. אפשר עוד שלב? ברור. מה אכפת לנו? לא אכפת לנו. כן, שאיפה. תמיד שרוצים לעלות שלב, רצוי להתחיל מנקודת מפגש ראשונה בה התחלנו, בסדר? יאללה, רדו. תוציאו ישבנים ותרגישו כבר פה את השיפור ביצוע מהפעם הראשונה. תוציאו גב ארוך, עוד. נסו להגיד הישבן ללכת החוצה כדי שבית חזה ייצור פתיחה. יופי. כתפיים לתוך גב. יש לי פה דוגמה אלוהית, היא בטח מישהי של הדר, מהבנות של הדר. דווקא לא. לא? דוגמה אלוהית. שאיפה, נשיפה, ברך, ישר, אפ, סייד, אופן, ברך, ישר קדימה, הופ, ואפ, 1 and 2, סייד, ישר, יופי, ידיים, ולרדת. נו, לא לעצור. לנסות אותי. גם כשאנחנו רועדים ולא מצליחים, הגוף כולו עובד. המכלול קיים. תנועו בתוך התנועה, יופי, ישר. אין לתאר. עוד אחד. יש לי מדהימה כמה זמן למה עבר? אחרון. נשארים ימינה, היא מלחיצה אותי, אחרון. ברור, קשה לי. נשארים ימינה, אני מקצרת. לצאת מאזור הנוחות. עכשיו בואו נדבר על זה. אני רוצה לראות קצות אצבעות ברגל, עצמות אגן, כתף, יד באותו קו. מה זה לא באותו קו? שהגוף יוצא מאיזון, אין לי שיווי משקל, אני אלך קדימה. שימו את הכל באותו קו. תחפשו את האורך הנקי הזה וצאו מאזור הנוחות. תעתקו בטן ואל תבליטו צעות. מעולה. יופי, ועכשיו אנחנו רק לוקחים פה 4, 3, רגל ישרה. נסו את זה ברגל ישרה. אם קשה, תכפפו ברך. תכפוף ברך, נשמה, ותסתכל קדימה, לא להוריד מבט, זה מקצר צוואר. מקצר את החיים. להישאר. On the other side. יש. כן, זה תרגילים קוראים. ישר. ישר. איזה קל פתאום ישר בצד הזה, למה? כי הגוף כבר למד את ההנחיה. המוח הבין את התבנית. בדיוק. אחרון ולהישאר. לקחת שב. תוציאו ישבנים החוצה. סובבו כפות רגליים למראה. כמה שהישבן יוצא, שתי עצמות משב שולחות החוצה, ידיים שולחות קדימה, מבט לרצפה. אני רוצה ברך וישבן באותו קו. אני רוצה זנב הרבה החוצה. אני רוצה גב ארוך, מבט לרצפה. יופי. אז הייתי רוצה שתעלה את הידיים קצת יותר גבוה. כן. ולמראה אחת למטה, ליישר רגליים בתקרה, להכניס ראש ולשחרר את הצוואר. המבט הולך לתוך הפיסוק. יופי. הגב משוחרר מטה. עכשיו אני רוצה שתחשבו שפלג גוף עליון שלכם שוקל טון. אוקיי? וכל מה שאתם חושבים עליו זה שתי עצמות מושב שישבנים רוצים לתקרה. פלג גוף עליון שוקל טון, להרפות. מי שגמישה מערסלת את הידיים כדי לא לעצור לעצמה את התנועה. כן או כן? יופי. ולאט, נטייר קדימה, להתקפות ידיים. מה תרצה שם? אחורה קדימה? תני לי אותם, אני אמשיך. תמשיך. מיקה. מפה, תסתכלו עליי. כבר. תסתכלו. אתם רק רוצים להניח את הידיים, ואנחנו הולכים לשכב
תראו, אני עוזרת לכם. נותנת לכם לנוח קצת. ממש טיפה, אבל במצב שנקרא ג'וק מרוסס, וממנו אנחנו מתחילים במעבר הצידה, כל הגוף, שום דבר לא מתפרק. הכל זז ביחד, עד שאני פוגשת את האמה ועולה לתמיכה על האמה, בדיוק כמו שאני עכשיו אעשה את זה עם הפנים אליכם. אני עושה שוב עם הפנים אליכם. ממצב של ג'וק מרוסס, זה נקרא dead bug באנגלית, אבל אני הפכתי את זה למרוסס. ריססו אותו, הולכים, מגיעים עם הזרוע, מגיעים אל האמה, רגל עליונה קדימה לפני הקרסול. יאללה, כולם, פונים אל השעון. יופי. מניחים את עצמכם בשליטה, ועושים את אותו מעבר אל הצד השני. ויש לנו לעבור מצד לצד, קדימה, כמה שיותר סמוד, חלק. מעברים הנקודות תורפה שלנו בחיים, ככל שאנחנו הולכים ומתבגרים, אתם רואים אנשים מבוגרים, תמשיכו. המקום של מעבר הוא תמיד מקום ששם קורית הנפילה, ששם נקודות החולשה שלנו. אז המעבר הזה הוא אחד המעברים הכי בסיסיים שאנחנו רוצים בדרך לתפקוד. אתם נשארים כולם על האמה כשאתם פונים לכיוון השעון. יפה, זה אומר שרגל ימין שלכם תהיה קצת קדימה לפני הקרסול השמאלי, ומהמקום הזה שימו את היד מאחורי העורף, אתם מנתקים את האגן ואת הברך, ואתם נשארים על אמה ועל כפות הרגליים. ובמקום הזה אנחנו הולכים קצת לסגור את עצמנו פנימה ולפתוח החוץ. זה כמו נדנדה קטנה, כמו ארסל שמתנדנד בין שתי הנקודות עוגן שלו. אני באה להראות לכם את זה גם כאן. עכשיו, הכל באוויר, חברים, הכל באוויר. יופי. ואנחנו על הציר של הכתף מתנדנדים. לא צריך לעשות את זה כאילו כל כך מיקרוסקופי. בדיוק, עבודה, לזוז. יס. עכשיו, מי שכבר מרגיש בנוח, הוא רואה שהוא יכול לנתק את הרגל התחתונה ולהעביר אותה קדימה ואחורה. אם מאוד לא נוח לכם על המרפק, תעלו על היד. קדימה ואחורה. קדימה ואחורה. אפשר לעלות על היד. בסדר? על האמה לפעמים המרפק נהיה רגיש באיזשהו שלב. בואו תעשו את זה רגע כולם על היד עכשיו. הרמתם באוויר? רגל קדימה, רגל אחורה. לגעת, לגעת. לגעת, לגעת. לגעת גם פה. לגעת גם פה. לגעת פה. ולגעת פה, קדימה. יאללה. נו! אני בבא. כמו בחקירות שמסתירים בחקירה. קדימה. תראי להם? תראי להם, עשית יפה. רגל פה ולתפוס מאחורה, הופ. עבר לה. קדימה, אחורה. קדימה, אוקיי? רגע יורדים לכאן. יושבים, עוד לא עוברים צד. יושבים שהרגל אחת תקופה לפנים והרגל השנייה תקופה לאחור, זה מעיד על מידת הסיבוב החיצוני והפנימי של הירכיים שלכם. ולוקחים רגע מתיחת או התיוג של עמוד השדרה, צד שני מובן. בדיוק, ואל הרגל האחורית. יס. ועולה. חוזרים חזרה. מניחים כתף. אתם הולכים לפנות עכשיו אל המראות שבצד השני. דרך אגב, חזרה אל האמה הימנית שלכם. סביבה לצד שני. יופי, ברך הכפפה התחתונה, רגל עומדת, תומכת בקבוצות. כן, זה בטוח. יס. מעולה, יד מאחורי העורף, להרים את עצמכם על הרגל, על שתי הרגליים ועל האמה כרגע. ואנחנו רק מסובבים על הציר של הכתף. מתחיל וסוגרים. בדיוק, קליל. להרגיש כלילות, אם חייבים את הברך התחתונה על הרצפה, תשימו אותה, אבל בעיקרון באוויר קרב, בדיוק. יס? נייס. חוזרים רגע מניחים את האשכח, עולים על היד הימנית, ומנקים שוב את האגן, ועכשיו מנקים גם את הרגל התחתונה. ואנחנו מביאים רגל קדימה ואחורה, בהתחלה רק בודקים את השטח, להעברת מרכז הכובד
הצמיחה שלו. מרכז הכובד שלכם נמצא באגן, ברגע שהוא זז קדימה, אחורה, למעלה, למטה, הוא משנה את ההתמודדות שלכם כרגע, עם איזה נקודות שרירים אתם עובדים, ואת השינוי במישורי התנועה. לגעת ברגל מקדימה, לגעת ברגל מאחורה. יאללה, עוד 10 פעמים. 10. נייס. אפשר לעשות הפסקות, אבל כן, זה דורש ממך להסתובב. ואין לך ברירה, את חייבת להסתובב לפה ולהסתובב לפה. להסתובב. להסתובב, כן, אין ברירה. יורדים למטה, רגל השקדמית כפופה ואחורית, כפופה קדימה והשנייה כפופה אחורה, ואנחנו לכיוון הרגל האחורית. תמיכה צידית, כל העבודה על המישור הפרונטלי היא סופר חשובה, קצת פחות מדי נכנסת לתוך המערכי אימון שלנו, וגם לעשות סתם פלנק רגיל ולא את כל התסבוכת הזאת, זה בעיניי מרכיב חשוב בכל תרגול. מהמקום הזה, אנחנו עושים עוד מעבר אחד שיביא אותנו לעמידה. הרגל שמסובבת אחורה, באה קדימה. אני פותחת, מעבירה משקל אליה ומעבירה את הרגל השנייה מעל הראשונה. פשוט. 1, 2. ופה. ותתחילו להביא גם את היד. תתחילו להרגיש שזה רוצה לקחת אתכם אל מקום של ברך רגל. אל מקום של ברך רגל. אל מקום של ברך רגל עם לאנץ' קטן. דינמי, אנרגטי, עוצמתי, קדימה. לעבור. פעם הבאה, קמים לעמידה, חוזרים למטה. קמים לעמידה, איפה? קדימה. קמים. קמים מולו. יאללה, יאללה. כן, מה? לנסות, לא רק מי שלמדה מחול מודרני, קדימה. חשוב, להיות מסוגלים לקום ולשבת בלי להיכמך בשום דבר, רק לסמוך על הגוף שלכם. עוד פעמיים ונשארים למעלה, קרים מחכה לכם שם. תודה רבה. מעולה. אני אהוב אתכם עכשיו כרגע, ורואה. טוב, אז אנחנו מתחילים, עכשיו ניקח, קודם לקחנו רצף של הטיות, עכשיו אנחנו לוקחים רצף של רוטציות. מוכנים? יש כולם בחיים? הכל בסדר? יותר בחיים ממה שהם היו כל היום. כן. יאללה. אז אנחנו לוקחים צעד לאחור. צעד לאחור. אני לוקחת רגל, יורדת להצלבה, ברך מרחפת לתוך רצפה. בדיוק. לאחור. מעולה. כאילו בעצם יש לי כמה, 3 דקות? לא, אנחנו נמשוך טיפה. את תסיימי ב-12 ואני אקח מ-12 עד 25 שעות. יופי, ואנחנו רוצים לשלוח רוטציה ורוטציה, והפעם לא נשחק עם הצדדים, נשאר לצד אחד. רגל אחורית על קצות אצבעות. יופי. אל תעשו כזה צמוד שירך נוגעת בירך, כי אז לא יהיה אפשרות להתכופף, נכון? אני רוצה קצת להרחיק את הרגל, לוודא ששתי כפות רגליים מביטות למראה, אצבעות רגליים למראה, יופי, לפתוח בית חזה גב ארוך, ועכשיו לחשוב בורג, בסדר? יחד איתי. אנחנו הולכים בורג אל הצד הפתוח הזה, שאיפה נשיפה אל הצד הסגור, ירידה, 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 חזרה, שאיפה, מתברגים, מתברגים הלאה, מתברגים עד למטה, רוטציה, חיפוש, להסתכל ליד שמאל, איפה יד שמאל? איפה יד שמאל? מעולה, חזרה. שאיפה, נשיפה, אפשר לקחת את זה קצת יותר בקצב, let's go, זה open, close, מעולה. ולפתוח ולסובב. יש סיבוב של כף רגל אחורית, כשהיא נפתחת וכשהיא נסגרת. בדיוק. שימו לב שאנחנו לא רוצים שהגוף ייכנס לכפיפה קדימה כשאנחנו נכנסים לרוטציה. תחפשו כל הזמן להמשיך לשמור את הגב ארוך. בדיוק, ובואו נשאר שם. נניח 2 כפות רגליים למראה, נראה את הרגל האחורית שלנו בהצלבה במראה. נשב נמוך הכי שאנחנו יכולים. נחפש רוטציה בבית חזה. נשלח 2 ידיים ארוכות. יד שמאל, אנחנו רוצים לחפש אותה.
מצאנו אותה בעיניים, אנחנו רוצים להרחיק אותה. תשארים? יופי. אנחנו רוצים להרחיק אותה. תרחיקו עוד את יד שמאל ממכם. תרחיקו עוד את יד שמאל, אבל תישארו חזה פתוח, גב ישר. תרדו עוד מילימטר אחד בברכיים ותניחו את יד ימין צמוד לרגל שמאל. למתוח רגל לאחור, להדביק את חזה ימין לברך שמאל ולפתוח לתקרה. אני רוצה את ברך שמאל נוגע בחזה ימין. עכשיו תקשיבו, אל תצאו מקו הגוף. תניחו יד צמודה לכף רגל, יד ימין דוחף את הרצפה. כתף ימין נכנס בתוך הגב. שתי ידיים יוצרות קו אחד ארוך. חזה ימין רוצה לגעת בברך שמאל. תיגעו. מעולה. ובחזרה. מה את רוצה להגיד? זה היה מה? ללא מילים. יש לקחת רגל לאחור, להיכנס לתחרות ריצה, להוציא ישבנים כמה שאתם יכולים החוצה עד שתרגישו את האמסטרינג שלכם במתיחה. עוד תוציאו ישבנים, ברכיים כפופות, רגל אחורית על קצות אצבעות, אמרנו. ייי, ולעלות עד למעלה. מה יש לנו? רק צד שני. מצד לצד. It's 1 and 2 and גדול. גדול. תראו לי את הגדול. אם נגיד שהמזרן הוא הים, אז אנחנו לא רוצים לטבוע. לא נוגעים במזרן. יש מעבר. לדלג מעבר, יופי. נשארנו צד שני, בואו. לא כי אני לא רוצה להמשיך, כי פשוט נגמר לנו הזמן. רגל אחורית, נראה אותה במראה, לא פה. זה צעד קורה. אנחנו רוצים קרוס אובר. זהו. קחו את הרגל אחורה. תפתחו חזה גדול, כתפיים משוחררות, בית חזה מחייך. יופי, לרדת ברכיים. מילימטר מרצפה אנחנו עוצרים. בודקים שאין את זה, אין כפיפה בגב, ישר. מחפשים את יד ימין. ראיתם את יד ימין? מעולה, תרחיקו אותה ממכם. כל מילימטר נחשב. יופי, חצי יד הולכת לי כבר ברוטציה, כדי לאפשר עוד רוטציה מפה. שתי ברכיים כפופות. מאמן. להחזיק 3. חפשו את יד ימין ותרחיקו אותה עוד. תגדילו את הרוטציה. יד שמאל יכולה לבוא קדימה. איך תצאים אני מחזיקה? חזרה. מעולה. להישאר. להניח יד. איזה יד אתם? שמאל. כנגד רגל צמוד. תראו לי את הצמוד. יופי, למתוח את הרגל. להביא את חזה שמאל בתוך ברך ימין ולדחוף רוטציה. להחזיק. לחפש עוד קירוב של חזה שמאל בברך ימין נוגע. ממש נוגע. יד דוחפת רצפה ויוצרת קו אחד עם היד אל התקרה. תמתחו את הרגל האחורית. יופי, ובחזרה. וואה. ברך לקרב. להתכונן לתחרות ריצה, זנב החוצה, גב ארוך, תוציא אותו. תרימי אותו ותוציא אותו, זהו. עוד, פה. יש, להניח. וואו. לסגור רגליים. פה, דאון דוג, כאילו כזה נמוך. ושאיפה למעלה. אין לכם עוד הרבה? אבל יש לכם עוד קצת. ידיים הולך למעלה, להתגלגל לפנים, מזרנים לאורך, לתוך עמידת 6. בעמידת 6, קדימה כולם. יאללה בנים. אנחנו זוחלים קדימה. יד נגדית לרגל, הופ, ויד נגדית לרגל, הופ, יד נגדית לרגל, הופ, יד נגדית לרגל, הופ. עד התרגילים מגניבים זה, תודיעו לא? עד הנגיב, מעולה לאחורה. ללכת, יד רגל נגדית, רוצה לשמוע את המוח שלכם מזמזם. הופ. צעד גדול. הופ, פעם אחרונה. אותו דבר, מותחים את אותו צד. יד ורגל של אותו צד, לדרוך רחוק קדימה. יד ורגל של אותו צד, לדרוך קדימה. יד ורגל של אותו צד,
מוח קדימה. קדימה. וקדימה. פעם אחרונה. לא להתרסק. לא להתרסק. אמרה קרין. מעולה. מעלים את הברכיים באוויר ובהליכת דוב. חוזרים אחורה. בהליכת דוב. חוזרים אחורה. מעולה. ואנחנו רגע בעמידה. הולכים לעשות ברפיס. מוח קום, אפשר לרדת מהמזרנים. זה הולך לראות ככה. ידיים למטה, חזה, אגן, לחזור בקפיצה קטנה. זה ההתחלה, בואו נלך על זה רגע. לשים ידיים. לא. אין המון כאלה, יש קצת. לשכב, לקום, לקפוץ. מעולה. ידיים. לשכב. לא סקיבה צריכה. לשכב all the way. לקום. רגליים. לקפוץ. מעולה. קדימה. עוד פעמיים. ואז יש לנו טוויסט קטן של הסיפור הזה. הולכים לעשות ברפי בסלואו מושן. מה? ברפי. אני הייתה תסביר לכם מה קוראים לזה ככה. עכשיו תראו, ברפי בסלואו מושן נראה ככה. ידיים, חצי עמידת ידיים, רגליים, לקום, הכנה, חצי עמידת ידיים, וקפיצה. קדימה. עכשיו, אין ברירה, צריך קצת אומץ להביא את האגן מעל הכתפיים, אבל תנסו את זה רגע. יס. עכשיו, בדרך מהעמידה, חצי עמידת ידיים הראשונה, לאחור חייבים לשלוח את הרגליים ולרדת. חזרה, ולחזור. יאללה. תנסו, לא תצליחו, אין סיכוי. יס, קרן. בכל ברכת שמש והשטנגה יוגה יש את המעברים האלה. תחשבו כמה קרוספיט או טירונות בצבא קשורה להשטנגה יוגה והנה לכם החיבור. אוקיי? מגניב. דבר אחרון, עושים את החצי עמידת ידיים, נכנסים לתוך כלב מביט למטה ומחכים לי שם. קדימה, כולם. עמידת ידיים, לתוך כלב מביט למטה, משולש, פירמידה, תקראו לזה שבא לכם נשארים. ואנחנו במקום הזה עושים הליכה במקום, רגל אחת מתכופפת והעקב שלה עולה. לא. רגע, תציצו לפה חברים. ככה, הליכה במקום רגע, רק זה. ללכת. כל פעם מנסים לשלוח את עצמות המושב יותר לאחור ויותר למעלה. מצוין. עוצרים כששני העקבים לכיוון הרצפה כמה שאפשר. דוחפים חזה לכיוון הירכיים ומרימים את רגל ימין באוויר. תנו לה להתפתח כי אנחנו בסבבה שלנו של סוף השיעור. אז תגיעו לטווח תנועה הכי גדול שאתם יכולים במקום הזה. יס. כמו ספיר נניח. ולהחזיר את הרגל. וטל, את לא מצלם במקום הנכון חיים שלי. וכאילו, קרים מהממת, אבל תקלי מה הולך פה. ורגל שנייה. חייבת לראות גם. מה זה? זאת ספירה. וואו. לחזור, לטייל עם הרגליים בין הידיים, לאט לאט ללכת, זה ממש מסתיים בשניות הקרובות. ללכת, להישאר עם הראש כבד. רגע, עוד לא, איך קמתם כבר? איך הגעתם למעלה? ראש כבד, השיער כבד, הכל כבד. תראו, פילאטיסיות מחונכות לשורה הראשונה. ולעלות לאט, חוליה אחרי חוליה. עד למעלה, ידיים לשמיים, לעלות על קצה אצבעות. איווה. מצוין, לחבר כפות הידיים. להודות לעצמכם על השיעור שעשיתם למען הגוף שלכם הבוקר הזה. תודה לקרינה האהובה.